אורנה חביב, יופי של הפלנצה קיבל. אנחנו מחפשים אישי ניסיון מנדלן שתעזור לי פה. יוני, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. מה אם זה לא יסתדר? אופי, הוא נתן לי צ'אנס. מנהלת אדמיניסטרטיבית זה בעצם יד ימין שלי. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. 39 מעלות, לא הורדה לי מהידיים. עדיין חמה, שערי איתה. מרגישה יותר טוב, נכון? שיחקת אותה. יצא לי, לא תכננתי. מהיום אנחנו עובדים אצלה. שכחתי, מאמי, שכחתי, סליחה. אני אדבר בשמחה. רגע, רגע, רגע. אוקיי, אז נדבר מחר, בסדר? מה, אין לו חיים? מיכאל ליביץ'. תראה להם את שבת. אבל אני אעשה שמכה שתרים אותה. תרסי. היית מעולה היום. מבינה כמה כסף עשית, את קולטת? היי. תליק את האור, בני. תגידי, אורנה, אי אפשר לצחוק איתך? את יודעת, אני מאוד השתדלת לפרגן לך על הקריירה שלך והנסיעה לחו"ל, די, תתעוררי. נו! אורנה, נכת. מי שירצה, תעסיק אותה.